שלום תלמידים. שלום המורה. חופשי. אופ! חופשי. אוקיי, תלמידים. שימו לב. היום נלמד את אל הציפור. אוקיי. מה כבר אותך? אל הציפור. שיר. תוצרת ביאליק. משקל ימבה. שנת ייצור 1921. בשימוש בעיקר. בבתי ספר תיכון. עממי. ובכלל. משמש כחומר לבגרות. יש שאלות? המורה, מה הייתה המילה האחרונה? לבגרות. השיר מתחלק לשלושה חלקים עיקריים. געגועים, כיסופים, שרעפים. ראשי תיבות גקס. השרעפים מתחלקים בשתי קבוצות עיקריות. געגועי גאולה, געגועי תקווה. שלוש, לחדר המנהל. המשורר משתמש בשלושה אמצעים אומנותיים. מטאפורה, אונומטופיה, משחק מילים. קום! להרים את הספר בהקבטול, תתחיל להקיף את הכיתה. בקצב! לסיכום, המשורר חיים נחמן ביאליק, ראשי תיבות חנב, נתגלה כמשורר רגיש, בעל דמיון, המתגעגע לארץ. מורה, כיתה י"א 2 ערוכה ומוכנה למבחן בהיסטוריה, מורה? חופשי. במבחן ארבע שאלות תרשמו. אחת, מה אמר המורה על המהפכה הצרפתית? שתיים, מה דעתו של המורה על ביסמרק? שלוש, הבא דעות שונות והסבר מדוע המורה צודק? ארבע, בהצלחה. מאוחר מדי. אבל מורי, למה? מורי, עוד משפט אחד, מורי. מורי, מורי, עוד משפט אחד. שלום, תלמידים. שלום, המורה.
כנהוג בשיעור חברה. חופשים. תלמידים. שיעור החברה הוא השיעור שלכם. למי יש הצעות לדיון? כן? המצב בלבנון. המצב בלבנון. כן? אני מציעה הצנזורה. הצנזורה. יפה. כן? על ההתנחלויות. ההתנחלויות. תלמידים, גם לי יש הצעה. מי בעד ההצעה שלי? יורם, אני מתפלאה. שום דבר לא מעניין אותך. אתה רואה, יורם, כשאתה משתדל, אתה יכול. ובכן, תלמידים, הנושא שבחרתם הוא ברומא התנהג כרומאי. מי יכול להסביר את הפתגם? כן. הפתגם אומר שבכל מקום צריך להתנהג כמו שאנשי המקום מתנהגים. למשל, ברומא תתנהג כמו רומאים. אפילו אם לדוגמה אתה לא רומאי. נכון. וזאת אומרת שאם אנחנו חיים בישראל, עלינו לקבל את הנורמות המקובלות בישראל. האם לא כן? ומי קבע לרומאים את הנורמות שלהם? מן הסתם היו ברומא וישנם בישראל אנשים מנוסים, בעלי ידע, אחראים ומבוגרים, והם הקובעים. גם במסגרות מצומצמות יותר, כמו בית הספר למשל, יש... דבר המנהל. תלמידים יקרים, חיים כהן מכיתה י3 נשבר והודה בכל. הוא אשר קשקש על השולחנות בחדר הכימיה. תלמידים יקרים, לא עצם הקשקוש הוא החמור, אלא זאת עליכם לדעת. הפוגע ברכוש בית הספר, פוגע גם ברוחו. יהיה לכם הדבר לאות, תלמידים. מהיום לא נשתה עם חיים כהן כוס קפה.